שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור שעבר ראינו איך מוצאים קבוצה פורסת למרחב נתון. בשיעור הזה אנחנו נראה את הכיוון ההפוך. בהינתן מרחב וקבוצה, נרצה לדעת האם הקבוצה פורסת את המרחב הנתון. אז בואו נתחיל. תחילה אני אזכר במושגים מה זה מרחב נפרס ומה זה קבוצה פורסת. אז יש לי v מרחב וקטורי מעל לשדה F, יש לי s קבוצה של k וקטורים, מה זה המרחב הנפרס על ידי s? ספן s זה אוסף כל הצירופים הלינאריים שאפשר לקבל עם וקטורים בקבוצה s. ו-s נקראת הקבוצה הפורסת את ספן s. במילים אחרות, מה זה אומר ש-s קבוצה פורסת? זה אומר שכל וקטור במרחב u הוא צירוף לינארי של הוקטורים בקבוצה s. במילים אחרות אני יכולה לסכם את זה בתור u שווה לספן של s. זה המרחב. וזו הקבוצה שפורסת אותו. אז אנחנו רוצים לדעת אילו מהקבוצות הבאות פורסות את R2. והנה, יש לנו סעיף ראשון, שני ושלישי. יש לי פה שלוש קבוצות ואני רוצה לבדוק מי מהן פורסת את R2. איך אני עושה את זה? לפי מה שאמרנו הרגע. אני רוצה לבדוק שכל וקטור ב-R2 הוא צירוף לינארי של הוקטורים בקבוצות הנתונות. אז בסעיף א' וב' לא צריך להתאמץ יותר מדי, אפשר ממש לראות את התשובה בעין. הנה סעיף א', איך אני אקבל את a,b, שזה וקטור כללי ב-r2, כצירוף ליניארי של 1,0 ו-0,1? a פעמים 1,0 ועוד b פעמים 0,1. אפשר היה על ידי ניחוש לגלות שזאת התשובה. מה קורה עם סעיף ב'? גם הוא פשוט. כאן כתוב 0, לכן כדי לקבל את A, אני לוקחת A פעמים את 1-1, אז ברכיב השני יש לי A, אבל אני רוצה B, אז אני לוקחת את B, מחסרת את A שיש לי, והנה תבדקו ותראו שקיבלנו את A,B. אפשר לעשות את החשבון בראש. מה קורה עם הקבוצה הזו שיש בה 1, 2, 3, 4, 5 וקטורים? איך את זה אני עושה? אז אפשר לעשות את זה במקרה הזה בכמה דרכים. תסתכלו. קודם, בדרך הראשונה, אני אעזר ב-1, 1 ו-0, 1, 1 שראינו בסעיף ב', זוכרים? אז אני פשוט אשתמש A פעמים 1, 1, B מינוס A פעמים 0, 1, ושאר הוקטורים, לא אשתמש בהם. אבל רגע, אני לא חייבת לעשות את זה כך. אני יכולה לעשות את זה גם אחרת. הנה דרך שנייה. אני יכולה לקחת 5A פעמים את הראשון, B מינוס A פעמים השני, 0 השלישי, 0 הרביעי, ומינוס A פעמים את 4, 4. והנה עוד דרך. דרך שלישית, תעקבו אחרי מה שכתבתי פה ותבדקו שלא טעיתי בחשבון. למעשה, יש לנו אינסוף דרכים לכתוב וקטור a, b ב-r2 באמצעות חמשת הוקטורים בקבוצה s3. האם זה משנה אם אפשר בדרך אחת או בהרבה דרכים? בשביל לבדוק פריסה זה ממש לא משנה. כל עוד כל וקטור במרחב הוא צירוף ליניארי של הוקטורים בקבוצה, אנחנו מסודרים ויש לנו קבוצה פורסת. אז מה למדנו מהתרגיל הספציפי הזה שראינו? למדנו שאפשר למצוא למרחב וקטורי נתון מספר רב של קבוצות. גם א' היה טוב, גם ב' היה טוב וגם ג' היה טוב. כמות הוקטורים היא לאו דווקא זהה. היה לנו שתי קבוצות עם שני וקטורים והייתה לנו קבוצה עם חמישה וקטורים. בקבוצה הקטנה ביותר שמצאנו היו שני וקטורים. והנה הגדרה חשובה. V מרחב וקטורי מעל השדה F, המרחב V נקרא מרחב נוצר סופית, נוצר סופית, אם יש ל-V איזושהי קבוצה סופית שפורסת אותו. אם אני יכולה למצוא קבוצה סופית שבאמצעותה על ידי צירופים לינאריים אפשר לקבל את כל הוקטורים במרחב, אז הוא נוצר סופית. למשל, ראינו ש-R2 נוצר סופית, כי מצאנו קבוצות סופיות שיוצרות לי כל וקטור ב-R2. הייתה קבוצה עם שני וקטורים וקבוצה עם חמישה וקטורים, קבוצות סופיות שמייצרות את כל R2. אבל שימו לב, Rx, שזה אוסף כל הפולינומים ללא מגבלת מעלה, לא נוצרת סופית. כי תחשבו רגע, בכל קבוצה סופית של פולינומים שתיתנו לי, יש שם איזשהו פולינום עם המעלה הכי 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 גבוהה. אז כשנרצה לקבל פולינומים עם מעלה גבוהה ממנו, לא נוכל לקבל אותו. למה? כי המעלה הכי גבוהה שיש, זה המקסימום שנוכל לקבל. אם נרצה לקבל יותר מזה, איך נעשה את זה אם אין לנו פולינומים במעלות יותר מזה? ולכן הוא לא נוצר סופית. אה, אתה אוהב נוצר סופית? גם אנחנו אוהבים נוצר סופית. בקורס שלנו אנחנו נעסוק רק במרחבים שנוצרים סופית. והנה שאלה מעניינת. ראינו שהקבוצה הסופית הקטנה ביותר ב-R2 היו שני וקטורים. ראינו שתי קבוצות כאלה. נשאלת השאלה האם כל שני וקטורים שאני אבחר לי ב-R2 יפרסו את ה-R2. תחשבו על זה רגע, מה אתם חושבים? אז התשובה היא שלא. למשל, קחו את 1,0 ו-2,0. לא משנה כמה פעמים תיקחו את 1,0 וכמה פעמים תיקחו את 2,0, לא תוכלו לעולם לקבל מספר ברכיב השני שהוא לא 0. ולכן אפשר לקבל וקטורים רק מהצורה A0. לכן, כל שני וקטורים זה לא יהיה טוב. אז התשובה היא כמובן שלא. אה, הנה עוד שאלה, האם ניתן למצוא קבוצה פורסת ל-R2 ובה פחות משני וקטורים? אולי אפשר למצוא וקטור אחד בלבד שיפרוס את כל R2, כי אם כן, איזה כיף, למה לי לקחת שניים אם אני אוכל לקחת רק אחד? אז בואו ננסה, אני בוחרת למשל את 1 מה אני יכולה, איזה צירופים לינאריים אפשר לקבל באמצעות 1-1, A כפול 1-1, שזה רק וקטורים מהצורה a,a. טוב, אז זה לא טוב. אז בואו ננסה שהרכיב הראשון והשני לא יהיו אותו דבר. בואו ניקח את 1-2, אבל אז כשאני אכפול בסקלר אני אקבל a2, כלומר אני אקבל רק וקטורים שהרכיב השני הוא פי 2 מהרכיב הראשון, אבל לא כל הוקטורים ב-r2 נראים ככה. עושה רושם שלא ניתן לבחור רק וקטור אחד. אתם מוזמנים להראות שאכן וקטור אחד בודד לא יוכל ליצור לי את כל r2. אנחנו בהמשך נלמד תיאוריה. שתראה לנו שזה אכן לא יקרה, אבל בינתיים תנסו לבדוק את זה. הנה עוד תרגיל, עכשיו אנחנו רוצים לראות איזה מהקבוצות הבאות פורסות את R3. אם נצליח למצוא קבוצה סופית שפורסת את R3, נקבל ש-R3 נוצר סופית. אז הנה, שתי קבוצות שאנחנו רוצים לבדוק. בקבוצה S1 יהיו שלושה וקטורים, בקבוצה S2 יהיו לי 1, 2, 3, 4 וקטורים. בואו נבדוק אותה. אז אני מנסה לכתוב וקטור כללי ב-R3 באמצעות הוקטורים הנתונים ב-S1. A, B, C צריך להיות שווה לאלפא כפול הראשון ועוד בית כפול השני ועוד גמא כפול השלישי. אז אנחנו כבר יודעים לפתור משוואות מהסוג הזה. הנה המשוואות שצריך לפתור על ידי השוואת הרכיבים. שמים במטריצה, מדרגים, והנה מה אנחנו מקבלים. אהה. אנחנו מקבלים פה מצב שאין פתרון כל הזמן. כדי שלמערכת הזו יהיה פתרון, צריך להתקיים, ש-a מינוס 2 b ועוד c יהיה שווה ל-0. וזה לא קורה תמיד, לכן הקבוצה הזו לא פורסת את כל r3. מה היא כן פורסת? אתה שואל. היא פורסת תת-מרחב של r3, היא פורסת אך ורק את הוקטורים a, b, c שיקיימו את התנאי. ש-a מינוס שני b ועוד c שווה ל-0. רק אותם היא פורסת, אבל זה לא מה ששאלנו. שאלנו האם הקבוצה פורסת את כל r3. את כל r3? לא. תת מרחב של r3? כן, אבל זו לא הייתה השאלה שעל הפרק. בואו נבדוק את הקבוצה השנייה, הנה אני מזכירה לכם מהי. אנחנו עושים בדיוק את אותו דבר. לוקחים וקטור כללי ABC, מנסים לכתוב אותו כצירוף לינארי של ארבעת הוקטורים הנתונים. גם כאן מקבלים מערכת של שלוש משוואות, כי יש לי שלושה רכיבים, וארבעה נעלמים, כי יש לי ארבעה וקטורים, ויש לי אה, נעלם לכל וקטור. מקבלים מטריצת מקדמים, גם כאן אנחנו מדרגים, ומקבלים שיש, אחד, שתיים, שלוש משוואות, ארבעה נעלמים, ויש כאן פתרון לכל A, B, C. יש למעשה אינסוף פתרונות לכל A, B, C. ולכן הקבוצה פורסת את R3. אם יש פתרון יחיד או אינסוף פתרונות, כרגע לבדיקת פריסה זה לא חשוב. האם יש לזה משמעות פתרון יחיד או אינסוף? ברור שכן, אבל את זה אנחנו נראה בהמשך. כרגע לבדיקת פריסה. אם יש פתרון לכל A, B, C, הקבוצה פורסת. אין פתרון לכל ABC, אלא רק בתנאי שמשהו קורה, זה פורס תת מרחב, אבל לא את המרחב שבדקנו. בואו שוב פעם נסכם מה שראינו עד עכשיו. בהינתן מרחב וקטורי V הנוצר סופית, נרצה למצוא עבורו קבוצה פורסת. לכל מרחב וקטורי יש הרבה קבוצות פורסות ובגדלים שונים. נשאף למצוא קבוצה פורסת קטנה ביותר. ואת זה אנחנו נעשה בשיעורים הקרובים. תודה רבה לכם.